מה המצב? אני רוצה לספר לכם משהו. יש ימים לפעמים שאני לא מספיק לנגן ביום, עד שאני לומד. אז לא יוצא לי ללכת לנגן, ואני הולך לישון, וקורא לי דבר מדהים. אני פשוט לא מצליח לישון, אני מתעורר באמצע הלילה, שעים 3 בבוקר, 4 בבוקר, ואני מנגן איזה שעה, ורק אחרי זה אני מצליח להירדם. זהו, אני לא יודע אם זה הרגל כבר. הרבה שנים. בוא נשים איזה גרוב מגניב. אני נכנס פה ליוטיוב, שים פה דראם, ג'אז, BPM, כמה אנחנו רוצים? 140? 140 BPM. אני נגן משהו כזה בכיף. צריך להיכנס עוד מעט עוד פעם לזום. לזום! אתם גם בזום? תראה, אוי. אוי.
In other words, baby, I love you.